עברו שלושה שבועות מתחילת המלחמה. למלחמה הזו יש שלבים, היום אנחנו עוברים שלב. כוחות שלנו מבצעים כעת פעילות קרקעית ברצועת עזה. הפעילות הזו מלווה על ידי אש מדויקת וכבדה. אלה נועדו לשרת את כל מטרות המלחמה. פירוק חמאס, ביטחון בגבולות ומאמץ עליון להשבת כל החטופים הביתה. עד כה ייצבנו את קו ההגנה. תקפנו. לאויב יש מאות רבות של הרוגים, תשתיותיו מושמדות. המצב בעזה הוא תוצאה של מעשיו הנפשעים של חמאס, שם האחריות. מיטב הלוחמים והמפקדים מאומנים ומוכנים היטב, פועלים כעת בעזה. פגשתי אותם בימים האחרונים. כולם חדורי שליחות ואמונה בצדקת דרכנו, הדרך של מדינת ישראל. גם ביממה האחרונה המשכנו לתקוף, להשמיד מפקדים בארגון הטרור חמאס, לפגוע בפעילים, לפגוע בתשתיות, גם על ידי הכוחות הקרקעיים עצמם שפוגשים אויב וגם על ידי מערכי האש שתומכים אותם מהאוויר, מהים ומהיבשה, עוטפים אותם במודיעין על מנת שיהיו אפקטיביים יותר. אנחנו עוקבים אחר ההתפתחויות האזוריות ומוכנים לכל תרחיש. כל הפיקודים המרחביים של צה"ל, ביחד עם כל הזרועות והאגפים, מוכנים להתפתחויות האפשריות ותומכים את מאמץ הלחימה. בגבול הצפון אנחנו במוכנות גבוהה מאוד למנוע ולסכל ניסיונות של חיזבאללה לפגוע באזרחי ישראל או בחיילי צה"ל, כפי שעושה פיקוד הצפון בהצלחה בימים האחרונים. כוחות הקרקעיים מבצעים כעת פעולה חשובה ומורכבת. יעדי המלחמה מחייבים כניסה קרקעית. אין הישגים ללא סיכונים, וכפי שאנחנו יודעים, אין ניצחון ללא מחירים. כדי לחשוף את האויב, כדי להשמיד אותו, אין דרך אלא להיכנס בעוצמה לשטח שלו. הפעולה הזאת משרתת את כל מטרות המלחמה. בשבעה באוקטובר, לפני שלושה שבועות, חמאס ביצע פשע נגד האנושות כולה. חמאס מחזיק כעת בחפים מפשע, תינוקות, ילדים, נשים, גברים ואזרחים מבוגרים מאוד. החזרת החטופים היא מאמץ לאומי עליון. ממני ועד כל החיילים ברצועת עזה נעשה הכל על מנת להצליח במאמץ הזה. ליבנו וכוחנו עם המשפחות ועם החטופים. הצבנו לעצמנו מטרות ברורות והדרך תהיה ארוכה. נשלב עוצמה ומחשבה. נזכור, נילחם בנחישות וננצח.